תיקונים חדשים. אנחנו התחלנו את התיקון 22, הגענו לקוסמך, קוסמך דלת, קוסמך, אני חוזר קצת. בגדול ראינו שמשה רבנו הכין את את הנבואה לכל עם ישראל. כלומר, משה הוא לא כאן מביא לנו את התורה, את החוכמה, את המוסר, את המעשים שצריכים לעשות, אלא לרומם אותנו למדרגה של נבואה. ונבואה בעצם זה המדרגה של מפקיע את האדם מכל הבלבול של העולם הזה, ומסדרת לו את ה... מוצא אותו מן החושך, ומגלה לו את הדרך האמיתית שהקדוש ברוך הוא רוצה שילך בה. מה שאנחנו כאן עושים זה כמו מגששים, כמו גשש. לא יודעים, יכול להיות שזה טוב, יכול להיות שזה לא טוב. ואצל החכמים, אל תמיד בעצמך, עד יום מותך, אתה לא יודע בעצם מה עשית, יכול להיות שחשבת לעשות טוב, יכול להיות שכל מה שהשקעת זה היה אפס. שבאמת לא הגעת, היות שאין נביא בתוכנו ואין איתנו יודע עד מה. אנחנו לא יודעים בעצם את המהלך האמיתי של התיקון. ורק בעלי הנבואה, הם, כשעם ישראל ראינו שאחרי שהגלה בגלות, אז היינו כמתי העולם. והיינו כמתי העולם הזה בעצם, למה? בגלל שאין איתנו יודע עד מה. אין איתנו יודע, והיות שאין איתנו, אז אנחנו בגלות. הגלות שאנחנו לא יודעים מי מלך, מי שופט, מי מנהיג. אז כל עלים גבה. וכל מי שיש לו תחבולות מגיע, לאן צריך להגיע. וזה בכל התחומים. התחשבות בכל התחומים. אבל כשיש בעלי נבואה ברוח הקודש, אז הם יודעים בעצם באמת כל אדם במקום שלו. משה רבנו זה חותם של אמת, משה אמת. זה לא תורה ש... זה הייתה הטעות של קורח, חשב ש... טוב אחרי שליווה אותנו לארץ ישראל, אז הוא כמו כולנו, אנו קיבלנו, אז אנחנו מבינים, אנחנו לומדים, אנחנו דורשים. יש רשב"א, יש ריטב"א, יש רמב"ן ויש... אז כולנו אותו דבר, מה, יש שיטה כזו, יש שיטה כזו, וכולי, אדוני, זה משהו אחר פה. וגם מרים התורה, הנבואה שלכם זה לא הנבואה שלו. ומשה רצה להמשיך את הנבואה הזאת לעם ישראל. אז בואו נראה כאן, האמת הוא עוד לא הסביר את כל מה שאמרתי, אבל בהתחלה, כתוב שבא משה רבנו איש האלוקים, הכוונה בשעתה דעתי לישראל לאולף עליהו, ללמד אותם, ללמד אותם. וזה איש. ואלוהים בשעה שעלה להתחבר. והחיבור הזה, זה שממשיך לו לגלות את השם בכל דור, בכל זמן, בכל שלב. וזה מה שהסביר בהמשך בסוף עמוד קוף סמר ג' לאל משעה בינינו, וכל חד רזה דיד התחזת נבואתה לנביא, וכל, עכשיו שמשה רבינו גילה את היד הזו, אז ממנו יימשך, תימשך הנבואה לכולם, לכל אחד ואחד. בינתיים, בינתיים, אני הגענו לקוס המרדלת, ואתה לא ראו אור. אני חוזר מהקטע, ואתה לא ראו אור. כמה שורות לפני הסוף. ואתה לא ראו אור בעיר, הוא בשחקים. מה זה שחקים? כלומר, האור הזה, הוא האור שמגלה את האמת, הוא האור של הנבואה. אבל איפה מתאבד האור ומקבל עבות לפני הגילוי? נעשה בנצע ועוד, שנקרא טרן ביין, שנקרא שחקים, דתוחנין, דתמן נאיר, נאורה, באינו נרחיה, דתחנין, מנה לצדיקיה. שם זה נקרא מקום של התוחנים, את המן הזה לצדיקים,
בזמן ההכרעה, אבל בזמן אחר, בגלות כתוב, בטלו תוכנות. אז אין מי שתוכן, הוא מבלה, לא מתגלה כלום. אז כולם נמצאים בחושך. דה עננין מחסין עלהו נורא לנעיר. שרק שכאן העננים מחסין ולא, והאור לא מאיר. ועוד חשכת מים חשוכה דמיה, כמו שתחילת הפסוק. חשכת מים. חשכת מים זה המים הזדונים. דחדן ימה התרגיש ברוחה שערה דנשיבה, וגלין סלקין ונחתין. שהמים עכשיו הוא שואה ברוח שערה, נושבת בו, והגלים עולים ויורדים. ישראל בזנת במקום ישראל, עכשיו, כאן. בישראל בזנת במקום ישראל, כל האחזה להו, קודשה ברכו, ברזה אילאה, קוף סמך, ה. בישראל כשזו מצרים, הכל הראה להם הקדוש ברוך הוא, והערה העליונה, באור הגדול, והיה ישראל, כתוב כן, דדו זימנה שכינתה לסתימו קיימת, שעד אותו הזמן השכינה עומדת בסיתום ולא מתגלית. להסתרה נאורה דמלכה, וכד התגלה מלכה עלה, התבזה ימה לקיבלה, וכשמתגלה המלך, אז נקרע הים, התבזה ימה לקיבלה. הים זה המלכות, והיא כמו חומה, אני חומה, היא לא מגלה. אבל כשמתגלה המלך, אז היא נפתחת. והים נעשה חרבה. ועשינו תאים על החרבה, בגין לנטלה ליניקה, מכמה רתיכין אחרינין. דבען לנטלה מתאמן. למה ייבש אותה? כדי להוציא את היניקה מכל הסתרה אחרה, המרכבות האחרות שרוצים לנוק שם. אז לפעמים צריך לייבש כביכול את המלכות, את הנוגבה, כדי שלא תעניק את סוריה, או לא יודע, את רוסיה, את אמריקה. הרי כל מה שהם נהנים עכשיו, זה מצד היניקה שיש להם על ידה, אלא ברירה, בגלל שהיא נמצאת בגלותה. אם לא בגלותה, הם צריכים להתחנן, לבקש את הרשות ואת המקדש, כדי שיקבלו פרנסה, לאכול אפילו. אבל עכשיו לא. אין, זה הגלות האמיתית. הגלות שלא צריך לקבל רשות, כל אחד נוטל, כל אחד גונב. והיא בעלוה זרים. זאת אומרת שהזרים לוקחים ומניקים ממנה. לכן, וישים את היד לחרבה, בגין נת להניקה מכמה רכתיכין. ובקוע מים כדן זעפה השתקיך מכמה מלכה. אז, וזה ויבקו, זה רומז על הזעף שנרגע, זהו. לבת התו, כל ההוא שערה, כל ההוא זעף, ונחת על ראשון דחייבה, אחר כך חוזר ליפול אותו זעף, אותה שערה, על הרשעים, ואחרי זה דע על ראש השם יחול. כדי מים נתנאו מהאור השוכר ושכינתה, ואז המים מאירים מן אותה השוכר. איפה ראינו את זה? כתוב מה? בעמוד קוסמר דלת ראינו את זה, מיה דחשוכה, מיה דחשוכה, חשכת מים, חשכת מים זה מיה דחשוכה. מיה דחשוכה וחשוכה שחקים, חשוכה שחקים, כלומר כאילו הוא מגלה בכל זאת מן החושך הזה על ידי השחקים שטוחנים. תוכנים את המן, שהם שחקים, שהם שחקים, שהם שוחקים, הכוונה שוחקים, שחקים, אור בעיר הוא בשחקים. אז שחקים חשכים, חשכת מים, זה בעצם אותו עניין, אותו גילוי. זאת אומרת, שאותם המים שהתייבשו בצד הים, מצד השכינה, המלכות, כדי לייבש את המקורות, אותם מתחילים להימשך מבחינת שערה, אבל אחר כך כדי מה יתנערו מהו חשוכה? זה מאותו החושך, מאותה שערה, שהיא חושך גם היא, מתגלה אור,
ושכינת התהדרת מראה. ואז השכינה מגלה את המראה שלה. וירא ישראל את היד הגדולה, את היד. ואז הוירא הזה, זה הרמח"ל רוצה לקשר אותו עם הנבואה. מה שראתה שפחה, לא ראה יחזקאל בבוזי. עכשיו אני פשוט לכם שאלה, מה יותר גדול? קריאת ים סוף או מתן תורה? האמת, שניהם גדולים. בקריאת ים סוף הרמח"ל חידש לנו שבאמת היו שתי בחינות. בדרך כלל, בלשון של חז"ל, ראו אותו כבחור על הים. אז בחור, איש מלחמה, זה זה. אבל ראו אותו כזקן, דיינו עתיק, בהר סיני. אבל באמת גם, היה גם כן עתיקה, בעתיקה תליה מילתא. הרי כל הקריאת ים סוף היא תלויה במקור יותר גבוה. זה לא, זה בעצם זה לא, אפילו זה לא זה. זה העיקר, זה מלכות, זה לגלות את הים, לגלות את המלכות. כמו שאמרו, אם היו אומרים בן ישראל, השם עם מלך עולם ועד, הם לא אמרו, לא תקנו את המלך הזה, תקנו עם לוח. או, אבל לא אמרו השם מלך. לכן בעצם, המלכות, התיקון האמיתי שלה זה על ידי העתיק. ובאותו יום, הגמרא יכול לשבור את כל גאון עוזם של כל המלכויות של העולם. המפלה, מפלה של מצרים, זה כבר הוא עשה אותה. אבל בן ישראל, על ידי שהמלוכה של השם, אז היו לה, יכולים להפיל, לא את האומה שיכולה לשלוט. אז אם כן, מה יש לי בקריאת הים? זה העתיק. זה שלטון של העתיק, זה לא שלטון של המלכות. שלטון של מלכות זה מלחמה. מלחמת הכיפורים, מלחמת שדמים, זה מלכות. אבל עתיק, אתה לא עושה כלום. הכל עושה לך את הכל. אתה רואה כולם נופלים על ידיך, קרק את הזהב אתה, תכניס את הזהב לבנק. זה בעצם הפעולה שצריך לעשות. מהביזה, כתוב מה שנהנו מהביזה, זה יותר מה שקיבלו ממצרים, לקחו ממצרים, הרבה יותר. מה, רק 600 אנשים שבאו למלחמה במצרים, 600 רכב. אבל 600 האלה לבשו כוחות עצומים כדי כביכול להילחם נגד ישראל. מי שיודע על מלחמה של המרכבות האלה. כל אחד היה אמור להרוג 1,000. הם 600, כל אחד צריך להרוג 1,000. וזהו. ולסיים את המלחמה. וכל אחד היה לו 1,000 חיצים. וכל חץ צריך להרוג 1. וכל אחד היה לו שם ב-1,000 חיצים. וכל חץ היה בזהב. ועוד ועוד כמה דברים שהתכוננו למלחמה הזאת. זו מלחמה רוחנית, מטאפיזית גדולה מאוד, שהתכוננו המצרים. אתה לא נכנס לים אם אין לך תות... זה לא ספוטניק, ספוטניק. זה לא צוללות, זה הרבה יותר משוכלל. מצרים היו משוכללים מאוד מאוד בחוכמות. ולכן היו יכולים גם לצוב על הים, אם היו... אבל הוא עשה תחבולה, הכניס אותם, אתם יכולים. אבל אם לא יהיה להם אפשרות, לא היו נכנסים, היה להם הרבה כוחות. אבל הנה הוא הפיל אותם והראה להם שהצוללות, שהפצצות האטומיות שלכם, שכל זה, אני יכול לשחק עליהם. אני אשנה את המזג האוויר, אני אשנה את ה... ואז כל החשבונות שלכם זה לא הולך. הפצצה תחזור עליכם. זה העתיקה. זה לא פעולה של זון. זה לא פעולה של זה או נוגבה, זה פעולה של עתיק. השם לוחם להם. ויראו מצרים שהשם עתיק. נחזור לנו. למה מה שראתה שפחה? אני תמיד דורש את זה. שפחה כאן ראתה את שורשי ההנהגה. בקריאת ים סוף ראו את השורש של המלכות שהוא ברד לה. זה העתיק. וזה בעצם תחיית המתים, אנחנו נראה את כל האמת הזו. אז אשר מכאן תחיית המתים, אז הגילוי שיהיה להם, זה יותר מהמרכבה. המרכבה זה כלום, המרכבה זה אבא, אמא, זה ונוגבה. זה המרכבה. פה ראו עתיק, פה ראו מה שראתה, שפחה. אז אם כן, מה יראה להם? וכל היד הגדולה, יד החזקה, יד הגדולה. זה...
אז אני אומר שבעצם מה למדנו בקריאת ים סוף? אז מה השגנו בקריאת ים סוף? ברחמו. הנבואה. מתן תורה זה לימוד, קיבלתם מצוות. האמת, זה לא כמו הרמב״ם. הרמב״ם כותב שגם מתן תורה, המעמד שלו זה את הנבואה. כולו נבואה, מהתחלה ועד הסוף. הם היו כולם באקסטזה כזו, ומקבלים השראה של רוח הקודש כל הזמן. כל הלילה, כל היום, כל הזמן היו מקבלים. ימים היה עד ש... לא יכלו לחיות את המציאות הזאת. ולכן אחרי שנה, כתוב כתינוק הבורח מבית הספר. זהו. אז ויסעו מהר סיני. מה זה ויסעו מהר סיני? כתינוק הבורח. זהו, עוזבים, גמרנו, ברקה. עד כאן. אז הנון הפוכה, זה כל ה... שלא יכלו להמשיך את הנבואה הזאת. אבל באמת, הרמח"ל, ראיתי בכמה מקומות, קריאת ים סוף אצלו זה מיוחד. זה, אני לא חושב שבשום מקום יש אני דורש את זה כמעט כל שנה פעמיים, לכן אמרתי שביום שנפטר הקו אביאר, זה אותו יום, באותה שנה, חל בו זין של פסח. שביעי של פסח, שהוא בעצם, היום הזה מורה על הסוף בעצם. זה מורה על הסוף, זהו, המלכות מתוקנת, נגמר. לכן פסח הוא כנגד כל החגים כולם. אתה תמצא אותם. כולם רימוזים ואפשר להגיד שזה זין דעתיק. כל הזין דעתיק הם מתגלים פה. מתגלים בזין ימין. בחגים האלה, ולכן היום האחרון הוא באמת גילוי מלכות השם, זהו, זה הסוף שלה. אז לכן, מהי המהות של הגאולה? זה הנבואה. זה הנבואה, וממילא, אז כל עם הארץ יראו, ויראו ממכה. הם לא יכולים לראות אותנו, הפחד שלהם, נפל פחד מרדכי, זה בגלל החוכמה. זה לא בגלל שיש לו כלי נשק, לא בגלל שהוא יכול להרוג, שיש לו טבעת, לא. אלא בגלל שיש הגילוי של החוכמה. הייתה חוכמה, אבל בלי גילוי. אסתר זה הייתה, ותאמר אסתר, אז היא גילתה. היא גילתה את החוכמה. ואז כל העומד בשם אומרו, אז נביא גאולה. אז יסוד הגאולה והכנעה של כל האויבים שלנו. בגלל הגילוי של החוכמה. ולכן משה רבנו, כן, הקריאת ים סוף יותר טובה ממתן תורה. למה? מתן תורה, אתה לא יכול להפיל את האויבים. אתה מקבל חוכמה גדולה, בסדר, אבל זה לא חוכמה שיכולה להפיל את האויבים. לא קשורה אל המלכות, קשורה לזה. בקריאת ים סוף, החוכמה קשורה לנוק. ואז יכולה להפיל את האויבים, בגלל שהאויבים, כל האומות גם כן קשורים לנוקבה, למלכות. לכן זה יחירב. שצריך לייבש אותה כדי שלא ינקו ממנה, זה מה שאמרנו. למה? בגלל שגם לאומות העולם יש להם קשר עם המלכות. לכולם יש קשר עם המלכות, גם לאומות העולם. ולכן היד הזו של משה רבנו שמתגלית ויהי ישראל את היד הגדולה, את החזקה, את הגדולה, יד הגדולה, כן? זה הנבואה. וזה מה שיפיל את האויבים שלנו. ולכל המורה הגדול, לזימנה דעתי בזימנה דרתי וניבאו ביניכם. לאט ידעו אותו דבר. על ידי הנבואה שביניכם יתנבאו, דברו זימנה ויראו גויים את שם אדוני. אז זה הולך ביחד. ויראו, יהיה להם פחד, נורא. מהשם יתברך שמתגלה על ישראל. אבל למה הישמעאלי ירים איתנו? בגלל שיש לכם היסטוריה כזו, ובגלל שהוא נתן לכם, בסדר, אז מה? תכלס, מה אתם עכשיו? מה אתם עושים עכשיו? אבל כשאנחנו, בעזרת השם, יתגלה האור, יתגלה, למה הוא נמצא אור הרי? ישראל, אף פי שחלת ישראל הוא, אבל כשיתגלה האור הזה, על ידי הגילוי של
נבואה לבני ישראל, וניבאו ביניכם, אז היוודע שכל הבנים יכולים להיות ככה, כל עם ישראל יכול להיות ככה בצורה זו. שכמו ממשיך להם נשמה מכיסא הכבוד שלו, כמו שלמדנו היום בזוהר, שממשיך להם את הנשמה שלו, של הקדוש ברוך הוא, ממשיך לדע, לעם ישראל, עם קדוש. למה הוא קדוש? בגלל נשמה שמקבל מהקדוש. יש רק קדוש אחד, זה הקדוש ברוך הוא. אבל אנחנו מקבלים ממנו, אז קדוש בקרבי, זה הנשמה. מתו גילוי של אורות שהתגלו להעיר לכל צד. כן, התגליה, להנערה, לכל סתר, כן. וכמו דקול נבואה, התנבאו כולו נביא מחלה, ולכן כמו כל נבואה, כל נבואה, כל נבואה, שהתנבאו כל הנביאים, והתנבאו כולו נביאה מחלה דמשה, מכוחו של משה רבנו. אין מי שמתנבא, רק הוא הוריד את... יש נבואה שהיא לא דרך הקדושה, זה נקרא רוח הקודש, או רוח. מדברת איתו, אז אלוקים, ויקר אלוקים, אז אפשר. אבל מצד הקדושה, זה משה רבנו שתחן את המן הזה, תחן את האור הזה, והכין אותו לעם ישראל. אחי גילוי ידע לזמנה דעתה, כך יהיה. במהרה בימינו לעתיד לבוא, שעל ידו דמשה, רק על ידו, על יד משה רבנו, דו יקום בעד את רמשין שיקום עם שתי משכין. אתם שומעים? להתקנה לעלמא תיקון השלים, לתקן את העולם בתיקון שלם. זה לא רק... אז גם אומות העולם, היום, הרבה מתבודדים בתורתו של משה רבנו, ואלו שבאמת מעמיקים בתורתו של משה רבנו, שורית ש... וגם המלחמה נגד מצרים והפלה הזאת של כל מצרים, בלי להתייחס כביכול לקדוש ברוך הוא, יש הרבה ספר גם כן שכתבו, שנמצא בחרבה דמשה, חרבה דמשה, דיון הכוחות של משה רבנו, כאילו באיזה מטאפיזיקה כזו, מתבוננים איך משה הגיע לדבר כזה, איך הגיע להיכנס לאותו מקום. ואתה יושב? אז איך משה רבנו הביא את עם ישראל, הוציא את כל עם ישראל? איך... יש כאלה שלא, אפילו כופרים, כן? שמאמינים בהיסטוריה, אבל לא מאמינים באלוקים כמו שהתורה מפרשת אותו. כופרים, כן? אחד מהם גם כן פרויד, פרויד, פרויד. אז הפרויד גם כן קטל משה רבנו. קטל משה של המצרים, כן, הוא איש מצרי, כן, איש מצרי צילנו וכו', שיוצא מתוכם ועושה מפכה מתוכם. טוב, יש לו סיפור, אבל שהוא מבוסס על פי ספרים קדמונים, של קדמונים, כן, שמתחמקים כביכול בשליחות שהקדוש ברוך הוא שלח את משה רבנו. ומשה רבנו מוערך גם בכמה מקומות בעולם, אל תחשבו. אתם לא שמעתם את זה, אבל יש לו הערכה בהרבה מקומות. אבל באמת, הערכה של משה רבנו זה פה. זה יד החזקה שעשה משה לעיני כל ישראל. זה חוץ מהתורה, התורה זה עניין אחר, זה כמו מצווה אותו, דבר בין ישראל, את מה שאני אומר לך. כלומר, אתה צינור פה. אבל פה אנחנו לא מדברים על משה רבנו, שהוא צינור בלבד, אלא שהוא גואל את הנשמות של ישראל, מוציא אותה מן התור, מן החורבן, מוציא אותה מן המים הזדונים. זה מה שאמר, זה הוציא אותם, מין קרה להם את הים. אתה נטה ידיך, אתה צריך לעשות את המעשה הזה. וכאן זה היד החזקה, זה היד הגדולה, זה היד של משה רבנו. זה התגלות המלכות על ידי משה רבנו בעולם. זה מעשה של משה אמיתי, זה לא התורה. אדם שלא קרא את הספר הזה, בשביל משה רבנו, טוב, זה חכם, מוחכם, זה נביא, בסדר. לא, זה מלמד כל נבואה,
הוא פתח אותה לנשמה של ישראל, לכל נשמה ונשמה של ישראל. זה הסוד של תחנין מן, זה המן, אין המן אלא בזכות משה. ומה זה, מה זה הנבואה? זה ברא שחקים, זה אבא שחקים, זה השוחקים מן, זה התוכנים מן. על ידי המן הזו, אז היו מתורים והיהודים ומשיגים. טוב, כמה אפשר לדבר? מי שיושב, ממשיך לישון. אז תיקון קו ג' נו? ולכוד ההזקה דבי מקדשה. היד החזקה עכשיו, עוד ביאור עכשיו, ההזקה הזמה. היד החזקה זה בית המקדש. מה קשה עם משה רבנו? משה לא בנה את הבית. תראו את הקשר מיד. גם זה משה הכין. גם בית המקדש הוא הכין. ולכל היד החזקה דבי מקדשה תוקפד ישראל. זה הכוח של עם ישראל. בשעה שלו בית המקדש, כל אומות העולם יהיו נבהלים, ייפלו כולם, והם חייבים להסתדר ולבקש מאיתנו כל המשכה של החיות שלהם תלויה. היום המלכות היא לא נמצאת במקומה, היא נמצאת במקום אחר, ואז ממשיכה למלאכים, והמלאכים ממשיכים לממונים, וממונים ממשיכים לאומות שלהם. אבל בשעה שהמלכות תהיה במקומה, תמצא את מנוח לקו רגלה, וישראל יעלו אותה ורוממו אותה, והכבור יזדווג עם השכינה שלו, ואז אין מתת פה. היום זה מתת והשכינה, השכינה מתלבשת בו וזהו, והוא ממשיך לשרים. אז מה חסר? מקום אחד, אתה שומע אשר? מקום אחד חסר, העיקרי זה בית המקדש. וזה שמשה דיין יחזיר. הוא לא רוצה, משה, איזה משה, איזה, טוב, היא נשמתו בצורה בצורה חיים, בגן עדן, כנראה הזמן לא הגיע לעשות פעולה, לתקן את המקום, אל המקום, אל המקום, ויפגע במקום, זה מקום שציוויתיך, אבל צריך לחכות באמת לדוד המלך, בגלל שדוד הוא המגלה, הוא לבד, הוא הרגל הרביעית. משה הוא לא, הוא לא יכול לגלות את זה כאן, אבל הוא הכין. הוא הכין אותה. נראה. יד, מקום. מקום אתה למלכה, מקום של המלך. יש, כי שם הביתיה, כי שם ציווה אדוני את הברכה. חיים עד העולם. שם. ואנחנו, כל אחד חושב על המקום שלו, על הבית שלו, על הדירה שלו, על המשכנתה שלו. ומה אתה ממשכן, בן חמו, מה אתה ממשכן בשביל בית המקדש? כלום. מה אנחנו משכנים? אפילו זמן, אנחנו לא חושבים על זה. כמו שצריך, כמובן. מדי, כמי אנשים מלומד, כולם עושים את זה, חושבים, בבית המקדש. בית חברון שייפי למביא על מטאטה כגב נדן מילה. בבית המקדש התחברו כל החלקים, חלקי הבריאה כולם התחברו על ידי המידות הנכונות והשיעורים הנכונים. המידות של בית המקדש זה השיעור של הריגה, של הקשר בין המדרגות. כדי שהעולם הזה כדוגמה למעלה. פה עכשיו זה תוהו. התוהו, אתה לא יודע מי שולט פה. מי נגד מי? אתה נמצא בתוהו? פעמים ההם, אין מלך בישראל. כל איש, ויש הבן אבי עשה, כל עשה מה שהוא רוצה. אבל באמת, גם בעולם ככה, זה רק כל מיני דעלים. כמה שיש לו אפשרות לסגור אותך בבית סוהר, אז הוא יכול לעצור אותך. כן, זה סמך מהם. מה הוא עושה? הוא עוצר. הוא רק צריך לעצור את המהלכים האמיתיים, שמשמור, כן. אבל, בגלל שהמידות לא מורכבות לפי השיעורים האמיתיים, אז
זהו, כל אחד עושה מה שהוא רוצה. זה מערב הפרוע. באתיקט כזה שנקרא דמוקרטיה. אבל זה נקרא פרוע בצורה יותר משוכללת ומתוקנת ומתורבתת שנקראת דמוקרטיה. זה היוונים שסידרו לנו איזה מעדן כזה, אבל זה פרוע. זה נשאר כל אחד עושה מה שהוא רוצה בעצם בצורה המתוחכמת הזאת של הנחש, כן? אבל יש צורה נכונה וישרה של המידות, איך לקשר כל אחד במדרגה שלו. זה נקרא שייפין, המדרגות, האיברים, למהווה כעלמת אילה, להיות כמו העולם העליון. כל אחד צריך לעמוד במקומו. ולכל המורה הגדול, דנור עד ינפל מילה אלה על כמדבך. יד החזקה זה המקום המסודר, איך המלכות מסדרת את המדרגות. אז המורה זה האש שנופלת מלמעלה על המזבח, ו... שורפת. בעיקר שני דברים, מה הם, ליאור? מה הם שני דברים שמשבדים את ישמעאל ועזיו? יפה, החלב והדם. החלב זה כנגד ישמעאל והדם כנגד. ככה למדנו בתקטו, תפילות. ואם כן, האש הזו, אש של גבורות, לא נותנת לאומות העולם, להתחכם כנגדנו. אתם יודעים כמה אומות העולם מכינים כנגדנו? נכון שבעיקר זה ישמעאל, כן, בעיקר. אבל הרבה שונאים יש לנו, גם אם לא רוצים לשחוט אותנו, אבל מתכננים בכל האפשרויות, כן? כדי רק לעכב אותנו ולא לתת לנו. אבל כל זה, רבותיי, הוא בא שאנחנו לא יודעים להוריד את הקדושה בעולם הזה. בשעה שנוריד את האש, אש אחרה, אש אחרת של קדושה שיורדת, אז היא לא תיתן לעולם לחער, לגרום נזק למלכות. כמה מה סבא תדאג פתאו ימה, הולכת הזקק במקדשה, ודאי תוקפה את ישראל. צריך לשלוח את זה. בית המקדש זה הכוח של עם ישראל. זה לא פטריוט, זה הבית המקדש. בית המקדש תוקפה את ישראל. צריך להגיד את זה לסער. לאדון סער. ירושלים הבנויה. כעיר שחובר עליה יחדיו. למה? זה האחדות של עם ישראל כולו, וזה בית המקדש. וקדמי תארה, קדישה קיימה, כל התא לדרגה. בהתחלה, כשביהושע, כל אחד קיבל חלק, גם אנחנו. קיבלנו את הצפון, אחר קיבלנו את הגולן, ואחר קיבלנו זה, ובמחמשת הימים קיבלנו חלק הזה, וכבר מרחים את האוהל. זה לא אחדות של עם ישראל, זה נקרא שכל שבט יש לו את החלק שלו. בקדמי תארה הקדישה כמעט כל התעלי הדרגה, כל אחד עומד בלי אריגה, בלי התקשרות, בלי התחברות, מפלגות. כיוון דתבנים את מקדשה, כל ההתחבר בחיבור אחד. כשבנים את המקדש, אז החלקים של ישראל התחברו להיות אחד. למבה כולה ביהודה, חדה בתיקון השלים, ורזה דמילה ששם עלו שבטים שבטיה. שם עלו שבטים. שם מתחברים כולם. דקדמיתה, גילוי הדיסטר קדישה, התגלה בכמה אתרים לפום רז נילאין. בהתחלה, ארץ ישראל, זה חשוב מאוד הפתח הזה, התיקון הזה. כל אחד זכה לפי גילוי של אור. של שם קדוש, שהתגלה. וכמה מקומות, הרי לא הגענו לשכם מיד, לא הגענו לבית אל מיד, המקומות האלה שאבותינו הגיעו בהתחלה אליהם, ואנחנו רק בשלב יותר מאוחר זכינו להם. ואין לנו כל כך אחיזה, אבל זכינו להם, ואנחנו רוצים להחזיר אותם. אבל באמת, המדרגות האלה זה לפי הגילויים של הרזין אילאין, לפי האורות.
כיוונתי בית המדרשה, אז מה כתוב? כי אם אל מקום אשר יבחר דרכך, בוא, לתם מתכלל כולה. בית המקדש כולל את הכל. נקודה תמירתה, שם מתגלית הנקודה הנעלמת. זה כל הנקודה בהיכלה. זה הנקודה כמו המציא את כל העולם כולו. זה הנקודה שהיא השורש. אז אתה אוחז בשורש. זה כמו במערכת העצבים, או נגיד מערכת מכונה. יש מנוע, יש גלגלים, נגיד, לא יודע, מטוס, אבל יש מקום אחד שבאמת אתה נוגע בו את כל ההנהגה. ומי שיש בידו את ההגה, אז הוא יכול להפעיל ממנו, או משתמש בכל הכוחות לכיוון אחד. בית המקדש זה נקודת המרכז, נקודת מירתה, שזה שם, שם זה העצב, שם זה, זה שורש לכל העצבים, זה המוח. שם נמצא המוח הגדול. לכן דוד חיפש את הנקודה הזאת. ובית דוד קיימה תסתק מקדש הדעה, מקדש הקיים להכללה כל המעלה לתתה. בית המקדש מחבר את העליונים ואת התחתונים. ומה ידע נביא מתאמן? דוד נתי לה. ומה שיוצא משם, דוד לוקח אותו. לכן, דוד היה נטיל לב, מנה, התפרש לכל ישראל, מחלק לכל עם ישראל את השפע. הוא יודע איפה לקחת. דעה, מלכה, אחי קיים, המלך הוא עומד בשביל זה. מה בשביל זה? לתת לעם ישראל, לחלק לעם ישראל. המלך הוא עובד בשביל עם ישראל, בשביל המלכות. בשביל הכנסת ישראל. ולכן, הוא ממשיך להם. זו מטרה של המלך. ושלמה בנה בית המקדשה בזין שני. וביתה בהרבה סער. טוב, זה חזל, הם לא ראו את זה בעין טובה, שבית המקדש בנה אותו בשבע שנים. בבית שלו, דנו, ארמון שלו ב-14 שנה. איך אפשר? אז זה מה שכתוב, כן? האמת כתוב י' ג' שנה, במלאכים, שם כתוב 13 שנה. ואנחנו נראה בהמשך, בעזרת השם, איך הרמח"ל מיישב את זה בדרך יותר חיובית, כן? הכל פנים, עזור עינינו, ורזדה זין דקללו ביתתה לאלה ורזד ברמדשה. וזין מאלה לתתה, ה-14 בעצם יש משבע, מלמעלה למטה, ואחר כך מלמטה, לנטלה, לקחת מלמטה כדקיות, את השפע. אז הוא עושה גם כן, דוד המלך, אז כאן, גם פה אנחנו רואים שאפשר לדרוש את זה לטיפותה. ועוד דוד יהיו הרבה סער, בדוד בגמטריה 14. כמו שכתוב, דוד מנגן ביד. יד 14. מה זה ביד? שבע. סליק בשבע. מנחית בשבע. עולה בשבע ויורד בשבע. שזה מלכות. שבע ושבע. נרותיה. שבע ושבע. כפולות. וכולו מילין שלמה וחילה דוד נטל להו. וכל דברי שלמה המלך, כל חוכמתו, מכוחו של דוד. ולכן הוא אמר, אל תשב פני משיחך. זוכר לך זה דוד עבדך. ומזימנה דקלקילו ישראל, יתמה ראה ביתך דוד. אז גם במלאכים שם, כשקלקלו עם ישראל, אז הזכיר את בית דוד. מה בית דוד? דה בית הדילה דקאים להמשך על ישראל, נראו. זה הבית שהקים דוד המלך כדי להמשיך לעם ישראל,
את האור וברכן ואת הברכות מגום הקדשה, מתוך המקדש העליון, להמשיך אותו למטה, זה המלך יכין כבר. אבל מה קשה עם משה רבנו? לאט לאט. כדן כף רובה. כלומר, שקלקלו עם ישראל, ואז כתוב שם ראה ביתך דוד, כלומר אין כלום, ראה ביתך דוד, הנה מה שעשית. ושם אין לנו חלק בבן ישי, כן? שכתוב אין לנו חלק בבן ישי, כלומר כפרו בדוד. ואמרו, איש לאוהליו ישראל. איש לאוהליו ישראל. כלומר, לא רצו חלק בדוד. כל אחד לכולה כה. דיינו, חזרו למקום של הפירוד, של הפיזור. מה הסביר לנו כאן הרמח"ל? בהתחלה, כשהיו עם ישראל לפני דוד המלך, אז כל אחד היה במקום שלו. כל אחד יש לו את המשכן שלו, כל אחד בית הכנסת שלו, כל אחד יש לו את ה... ודוד המלך הוא עשה תיקון של אחדות של עם ישראל. ואז קיבץ אותם, כולם היו תלויים, עיניהם תלויים בו. הכין את הכל לשלום המלך, ואז שלמה לא המלך לא על כלום, שום דבר לעשות. כל אחד להולגד, עכשיו כשישראל חטאו, אז עכשיו כל אחד חוזר לחלק שלו. דלא להתחברה טובה הוא נקודה בחיבורתה, שלא רוצה להתחבר לנקודה. איזה נקודה? זה החוכמה. ואשר נתן חוכמה, נתן את החוכמה הזאת לשלמה המלך. ולא השתקח שולטן נתן לדוד, ואז אין, לא יש שלטון של דוד. למה איש לאוהליו, מתי, בזה זמן, ירובעם? זאת אומרת שבזמן שירובעם שלט בישראל, עשרה שבטים הלכו עם ירובעם, הוא זין לדעת, לעתיד לבוא, ופחדו אל אדוני ואל טובו, דה במקדשה להתהדרה כולה, להתחברה בחיבורה כבקדמית, לעתיד לבוא, התחברו כולם, להחזיר הכל, כמו חיבור בראשונה, ותראה משיחים כאחד היקומו מירושלים. שני משיחים יקומו בירושלים. וחיבור אחד, ולא יהיו כל אחד בפני עצמו, ירוב עם, רחב עם, לא. אלא מוצאים את החיבור. רק הקבלה יכולה לקשר לנו את החיצוניות לפנימיות. בניגלה, אתה רואה כאילו שני עולמות, יש זה ויש קדושה ויש אז זה טומאה. ואז אתה מבין בעצם מה החלקה של הטומאה. החלק הזה שנקרא חיצוניות, שהוא יכול להיות טומאה. אם הוא יתחבר לקדושה הזו, טומאה. אבל רק הקבלה יכולה לעשות את החיבור הזה של שתי משכים, והוא לחדים בידיך. אור וכלי. ורזדה, והיו לאחד עם ידיך, ודי, כולה לגבי מקדש עליין תלמיניה. ואז שיהיו לאחד עם ידיך, אז אנחנו רואים פה שאין בית המקדש בלי טרן משיחין. שטרן משיחין זה הנקודה. יוסף מגלה ליהודה, ויהודה מגלה ליוסף. ואז מתגלה האור הגדול. כי שמה, ישו כיסאות, כי שם ישו כיסאות. איזה כיסאות? של מי? משיח בן יוסף ומשיח בן דוד. לא רק בן דוד, אלא גם של בן יוסף. כיסאות. גם של בן יוסף. וכמו הגדול, דנורא דמטבחה, דבס סלקין קורבנין. המורה הגדול אמרנו זה האש של המזבח. שעל ידה עולים הקורבנות, אליו אש דלה. אם לא הייתה אש זו, אז לא היו הקורבנות עולים למקומם הגבוה. וזהו האש תמיד. תוקד על אם זה לא תכבד אש, דה יתמע בבאים רבים לא יוכלו לכבוד את האהבה. ומאן דמחבל לה אשנה תיקונה דלילה. ומי שמחבא את האהבה הזאת, הדבקות הזאת, משנה את התיקונים העליונים. ואש דה לה התעדה ממדבך. והאש הזו לא נפרדת מהמזבח. האש הזו היא מה שמקיימת עם ישראל. דבית מירוקאים היא קיימת גם עכשיו.
באסתר היא נמצאת. איפה? בקורבנות שנעשים, גם עכשיו. איפה? מיכאל כהנא רבה. אז הוא מעלה קורבנות. אז האש הזו, אפשר למצוא אותה, ראיתי בכמה מקומות, שאש למזבח, היא גם נמצאת בתורה, היא גם נמצאת אצל חכמים, שהיו הופכים לגל עצמות גם ה... זאת אומרת שהאש הזו יכולה, זה רבי שמעון אוחאי, זה עוד כמה גדולים, הייתה אותה אש הזו שמכניעה את כל המקטרגים. שזה בעצם האויבים האמיתיים, זה מקטרגים. זה לא הלוחמים. הלוחמים זה קטן, המקטרג. יש לוחם, יש מחבל בגלל שיש מקטרג. חטומפי שטן ואלסטין עלינו, זה אומבו ועידון. אז המקטרג זה שפותח את הפה נגד עם ישראל. זה אלו למלשינים ולמינים. אלו זה הכי, זה הגרוע יותר שיש בעולם. מי הם? מי הם? לא רוצה להגיד את השמות, כן? אבל זה העיתונאים. זה העיתונאים. הם יודעים להלהיב את הלהבה, את האש. הם יכולים להגיע לכל מקום, יכולים להפיל אפילו נשיא. גדול יכולים להפיל אותו. רק לגלות משהו שלא צריך לגלות אותו. והכל תלוי בו, באותו בן אדם שיודע את הדבר הזה. והוא מגלה אותו, נכון, בשביל הכבוד שלו, הוא מקבל, הוא התרגל, כל הנפילות בעולם היו מלחמות, ודאי, אבל אני מדבר על נפילות של פוליטיקה, כן? של גדולים, רק מעיתונאים. זה הפה, זה מחת הפיה, זה מחת הפיה, זה הפה מדבר גדולות. ואלה בעצם המצליחים, כביכול, לשכנע את העם, שכך צריך לעשות. טוב. ובזימנה, דעד יעלי בישראל, אבל בעונת הרבים, כשהאש הזאת, ועם החורבן לכאורה, הרי הסתלקה, אז לא יקם בביתך פער. אז אני לא, הקורבן הוא לא מצליח בלי אש הזו. האש הזו זה לא בוערת, היא מעלה, היא מעלית. זה עלייה. לכן לא יקרה בתך פער, לא רוצה את הפער. בגלל שאין לך את המעלית. דמילין לא סלקין אלא בא, ששום דבר לא עולה אלא על ידה. כדי מי ביקש זאת? מי רוצה? בכלל, מכם שתביאו לו את המלכות, תעלו את המלכות. לחבר אותה עם כל הנפרדים. והייתם מדלה אלה להשתקה עליו אחי, אלה היא כל החטאות. לי, כי לי כל החטאויה. אם תאמר באמת למעלה אין אש כזו, לא. כאן למטה אין. במירה, אם גם תחזור פה. האש הזו תחזור פה. אז עכשיו, אל תבלבל את המוח, אם יהיו קורבנות, לא יהיו קורבנות, ובבית השלישי. לא, זה ודאי. אדם שלומד את הפשט, בשביל מה זה קורבנות? לא, אבל אם אתם מבינים בעצם שזה סוד הקורבן, סוד העליות, סוד הדבקות, הקרבה שכל המשתאבד, כל העולם כולו תחת הקדושה, על ידי האש הזו הגבוה. אבל למעלה לא, ממשיכה אש לפעול. ואבל גם דעית אש די גבוה, מצד הדקות שבירו מצווה להבין העדות, וכל זאת כאן בעולם הזה, דיינו מצד השכינתה. דה אש די מערכה, וכמה מערכות עינו למזבחה, כמה מערכות היו במזבח. כמה מערכות היו? ארבע מערכות. ביום כיפור, חמש. זאת אומרת, נסיים, כולו מהאש קדמה, כל מערכות כולה מהאש הזו הראשונה. והנה דלת מערכות. יש דלת כנגד עדנות. אלה ארבע אותיות של עדנות. אלה דלת נונות. וביום עד כיפור היה חמש, בגלל אמא. אמא זה חמש, מנצפח. חמש תפילות, חמש מערכות. הייתה עוד מערכת אחרת. בשבילה, תורת, בפנים. בגין אימא, אילה, דשא יגלה, והיא אותה איתמה בכל יום שלוש. אבל שומרים שם ביומה, כל יום שלוש, דיינו בחינת חגת, ג' אבות.
והיום, דלת מסתרה דאמא, שהיא מחברת אותם. וידה אמרה בכל יום שתיים, מסעד הקודש ברוך הוא שכינתה. והיום, דניון כיפור, ג' שלישית מסעד אמא. וכל האיהו, וכולם באמת נכונים, השיטות. אלא, לענייננו, ונורים קיימים מדרגה וכולו בכמה דצריך לפום דרז אילאין. עוזים לדעתה, אבל לעתיד לבוא, כל היתדה לאטרה בתיקון השלם, הכל יחזור להיות בתיקון שלם. מה אנחנו מסכמים מהתיקון 23? משה רבנו, איך הוא מורה על בית המקדש? איך משה רבנו חיבר אותנו? שיצאנו ממצרים. על ידי התורה, על ידי סיני, על ידי אמא. אז הוא צריך להביא אותנו לאמא. כל העבודה שלו להביא אותנו להר סיני. ויחן שם ישראל, כאיש אחד. אז זהו, גמר. בעצם אפשר להמשיך עכשיו לנשמות של כל הישראל את, את התורה. אבל לפני כן, סליחה, אחרי מתן תורה, וניסה לעשות את העגל הזהב. אז אתה רואה שבעצם העגל הזהב זה במקום העבודה. העבודה שבלב, זאת אומרת האמונה ובית המקדש. אז ויקהל משה את כל עם ישראל, יקהל אותם, ויקהל אותם במקום היקהלו, שיקהלו נגד אהרון, וביקשו את הביאות הזהב, ויקהלו העם. אז הוא תיקן על ידי ויקהל. זאת אומרת, וויקהל, אז יש חיבור של עם ישראל שהוא לא בשביל התורה, אלא בשביל העבודה. בשביל העבודה. זה התיקון של העולם. התיקון של העולם על ידי העבודה. במתן תורה זה התפארת, זה זה, זה חוכמה, זה הדעת. אבל בית המקדש, נשים טבו, התחילו לתפור, התחילו לסדר, ואז זה הציור. זה ציורים, וזה בצלאל, זה מבחינת הציור. זאת אומרת, זה הדמות, וזה התיקונים שבבחינת כנסת ישראל שעשו מצלאל, וכל אחד, בבני ישראל, כל אחד, כל אנשים טבו, כל אנשים עשו, וכל אחד הביא, וכל אחד נתן, וכל אחד לקח חלק. או, אז אם כן, אתה רואה שבית המקדש, יש חיבור. בעגל הזהב, גם כן רצו לעשות משהו ביחד, אבל באמת לא הצליח, זה עבודה זרה. אבל העגל הזהב הוא מראה לך את מה שצריך כדי לחבר את עם ישראל. העבודה, לא הסתדרות, לא, עבודת הקודש, עבודת השם. אם אנחנו נמצאים באותה עבודה, יש לנו עבודה אחת, אז כל אחד רוצה לקחת חלק בבית הזה של הקדוש ברוך הוא בעולם. הבית של הקדוש ברוך הוא בעולם. זה מה שחבר אותנו. אז מה שחיבר אותנו משה רבנו לכל דה חזקה. אז תגיד זה מתן תורה, בסדר, אוקיי. אבל פה זה נבואה, ראינו. עכשיו אנחנו רואים דבר אחר. בית המקדש, בית המקדש הוא התיקון האמיתי. הוא התיקון שמאחד עם ישראל לדורות. למה משה הלך? כבר עשינו עגל הזהב. אבל בית המקדש, אתה חי את הנבואה, אתה חי את הקדושה, כל רגע, כל זמן, בהר אדוני ייראה. ואז אתה הר ציון. עיר הצומת השם שנזכה לבית, בית לשם, בהר ציון במהרה, במנוע מן כנרצון.